המאבקים גם בליגה. שבת מגיעה לכאן הפועל חדרה, בינתיים כדור לנטע לביא! רגע מהחלומות! במה שמסתמן כמו הופעת הפרידה של הקפטן, הוא כובש את אחד השערים הגדולים שנראו באצטדיון הזה. מכבי אחת, הפועל אפס, נטע לביא, וואו. זה סיפור מהחלומות, יונתן, תקשיב, זה מהחלומות. ממש מהחלומות. הבחור במשחק האחרון, בסמי עופר, אחרי קריירה כל כך ארוכה במכבי חיפה, ואליפויות, וגביעים, והכל. משחק האחרון בולה מהאוויר, 18-20 מטר מהשער. צצה, צצה. הזיכרון הזה יהיה לו מתוק. עם הקאבי